שלום, ברוכים הבאים. היום איתנו אור בגין. היי אור, מה שלום לך, בוקר. שלומך? נפלאת. שמחה אני להיות רציתי כאן איתך. לספר על אור, שלמעשה התחילה את דרכה כרקדנית, ולאט לאט התמקצעה בטיפול בתנועה. והיום היא פיתחה שיטה. שהיא שיטה למעשה רב-חושית, שכמובן משלבת את התנועה שלמעשה היא עבדה בה כל חייה. אני כבר רואה את הזקיפות קומה שלך ורואים שאת עובדת בתור רקדנית. תודה. והיא פיתחה שיטה שכוללת חושים נוספים מעבר לתנועה, כדי לעזור לאנשים גם לרפא מחלות, גם לעזור בכאב וגם להתמודד עם קשיים גם של הגוף וגם של הנפש. אז אני אשמח שתסבירי לנו ותכניסו אותנו לעולם הזה של ריפוי בתנועה. בשמחה, תודה. כולנו יודעים שלהתנועע זה חשוב. היום כבר זה ברור שתנועה היא אלמנט משמעותי מקידום איכות חיים. כל סוג של תנועה, יש לזה בשנים האחרונות הרבה מאוד מודעות וסימוכים מדעיים וסימוכים בשטח. למה? למה זה ככה? כי החיים הם תנועה. בואו נאמר, התנועה היא הבסיס של החיים. ברגע שאין יותר תנועה, לא של הלב, לא של מערכת העצבים, אין חיים. הלב מתכווץ ומשתחרר, הדם זורם, הריאות נפתחות ונסגרות. זאת אומרת, כל מערכת החיים למעשה היא מבוססת על תנועה. אז זה בסיס אחד למה תנועה היא דבר כל כך חשוב. הגישה הרב-חושית שאני פיתחתי, שיטת נפש חיה, היא לוקחת את זה שני שלבים קדימה. אז יש תנועה שהיא ריקודית יחסית, וזה אומר שהיא כוללת בתוכה דמיון, דימויים. תמיד ריקוד, דרך אגב, זה בא עם דמיון ודימויים, אלא שאני פיתחתי סדרה של 42 דימויים של בעלי חיים. שאיתם אנחנו עובדים באופן סיסטמטי. זה כמו דקדוק מסוים או שפה מסוימת שאיתם אנחנו עובדים. אנשים רגילים להפנים ולהטמיע את הדימויים האלה, והם משרתים אותם גם ללא התנועה. זאת אומרת, זה נשמע הזוי, אבל אם מישהו רגיל לעבוד עם כלב, והוא יודע שהוא עובד עם התרגיל של הכלב, הוא עושה את התרגיל של הכלב הרבה פעמים, לפעמים הוא פשוט יכול לשבת בבית ולדמיין את התנועה יחד עם הכלב, וזה כבר יעורר במוח את ההתניה הראשונית של השחרור. אוקיי, אז אז... אני מכירה את זה, אני מכירה את זה טוב. אני יודעת שמה שאת אומרת כרגע מאוד עובד מתחום אחר. יש לנו, ככה אני אפריע לך קצת, יש לנו מכשיר לשיקום רצפת האגן, שהוא למעשה באמצעות זרם חשמלי מכווץ ומרפא את השרירים. ואנחנו תמיד אומרים, כשאתה עושה את התרגיל הזה, תחשוב, הנה השרירים מתכווצים, הנה השרירים נרפים, וזה מזרז באמת את החיזוק של השריר, עצם זה שאת חושבת, אפילו אם את לא עושה שום דבר, בעצם זה שאת חושבת, הנה עכשיו אני מתכווצת, עכשיו אני מרפה, אז זה מאוד הזכיר לי, וסליחה על ההפרעה. נפלא, נפלא, כי את עובדת ממש עם מכשור מאוד מתקדם, והמכשור המתקדם הזה הוא מבוסס על אמיתות של הטבע. לכן הוא נכון, עובד. מאוד פשוט, נכון. אבל הוא עושה לנו את החיים קצת יותר קלים, כי אפשר להפעיל את המכשירים האלה, אני מכירה חלק מהם, גם כן בלי לעשות את הפעולה הפיזית הנדרשת. זאת אומרת שזה ממש תמיכה. אז נפלא, על רצפת האגן. אז בואו נאמר, מה עוד אנחנו משלבים בגישה הרב-חושית של נפש חיה? דיברנו על זה שתנועה היא הבסיס, דימויים, אצלי זה באמצעות קלפים או באמצעות תחושות שמנסות לעקוב אחרי מים או אחרי אש או אחרי כל מיני אלמנטים, שזה מכניס את הנפש ואת המוח לאיזשהו מצב של הזדהות עם איזשהו משהו מחוצה לו,
וניסיון להרגיש בגוף, לפתוח את הגוף לחוויות חדשות. אז גוף שהוא מאוד כואב או מאוד תפוס, ברגע שהוא ידמיין מים זורמים ויתחיל לנוע קצת כמו מים, ויחשוב על התמנונה שככה שוחה לה בתוך המים, ויעשה את זה מספיק זמן עם ההנחיה הנכונה, תיווצר איזושהי התניה חדשה בגוף, ישתחררו הורמונים, וזה חלק מהכוח של השיטה. דבר נוסף שהוא מאוד חשוב זה עבודה עם קולות ועם נשימה. אנחנו יודעים שעצב הווגוס הוא דבר שהוא עובר דרך כל מערכת העצבים. אצלי כל העבודה היא עם לסת פעורה. הכל עם לסת פעורה, כך שכל הזמן יש הוצאת קולות ויש הפעלה של עצב הווגוס. כך שזה עובד בצורה שהיא בלתי ניתנת לתיאור. בואי נאמר, אני בעצמי התפלאתי על זה שאנשים יוצאים מהשיעורים שלי ומהטיפולים שלי ואומרים, הכאב נעלם. לא כואב לי. אני יכולה להבין, פיזיולוגית יש לזה היגיון רב. עצם הווגוס, העצב, הוא אפילו מוריד לחץ דם, אם אנחנו עושים מרגיע, מוריד לחץ דם, אז מן הסתם כשאתה יותר רגוע, אתה פחות סובל מכאב. גם ידוע נכון. שחרדה וסטרס מגבירה את הכאב, אז הפוך, זה גם נכון. כשאתה נרגע, אז הכאב, גם אם זה כאב יותר גבוה, הוא הופך להיות יותר נסבל. אפילו נשים בלידה, כי בחלק מקורסי הלידה מדברים על הנושאים האלה, להירגע כדי להשתחרר, כדי שהשרירים יהיו יותר רפואיים ופחות כאב. יש בזה המון בפיזיולוגיה של מה שאת אומרת, אז באמת מעניין אותי, אני אז אם אשמח נמשיך לראות בפיזיולוגיה, את זה. אנחנו נשמע. הבנתי שאת עושה ערב השקה של של הקלפים האלה, וזה מאוד מעניין. דבר ראשון זה ערב חשיפה של שיטת נפש חיה, ובה יש את ההשקה של קלפי הקלפים של נפש חיה, שזה למעשה 42 בעלי חיים, שכל בעל חיים הוא בעצם מתמחה בהיבטים גופניים, פיזיולוגיים, אבל גם נפשיים ורגשיים. ודרך העבודה עם הקלפים, שהם גם ארכיטיפים, הם גם תדרים, הם גם שיקוף של התת מודע שלנו, אנחנו יכולים להבין את עצמנו הרבה יותר טוב, ולפתח בתוכנו איזשהו יסוד פנימי שמקבל את עצמנו ללא תנאים. יש לך דוגמה של איזה קלף אחד להראות ולהסביר? כן, בוודאי. בואי ניקח למשל את, חכי רגע, יש לי פה את הקלפים, ניקח קלף שהוא ככה יחסית, אוקיי, ניקח את הפיל. את הפיל? הפיל. אוקיי. זה הפיל, זה אוקיי. הקלף שלו, הקלף הוא בשחור לבן, והוא אומר שכל הקלפים עברו עיבוד, כך ש-anyway אנשים מיד קולטים שזה משהו שאמור לעשות איזושהי עבודה פנימית. בצד האחורי של הקלפים יש שלוש מילים ויש ברכה. אז למשל, כשאנחנו עובדים עם הפיל, יש לו סדרת תנועות שעוזרות לשחרר מפרקים, עוזרות להזרים את הדם, לחוש את הכובד, אבל ברכות. כי יש חיה אחרת, כמו הבופלו או צב האדמה, שעובדים על כוח ועל קרקוע, אבל באופן מאוד מאוד שמפתח יציבות וכוח פיזי. והפיל הוא ענק, הוא אחד החיות הכי ענקיות, לדעתי הוא החיה הכי גדולה בטבע, וכל התנועתיות שלו היא מאוד רכה ומאוד זורמת ומאוד מחוברת אל האדמה. תחשבי איך הם הולכים. אני בדיוק לפני שנתיים הייתי בטנזניה וראיתי מלא כאלה, ואני מנסה לחשוב, ככה לדמיין לעצמי את ההליכה שלהם. בדיוק. יש משהו. כן. אז אני ממש פיתחתי סדר, אני יכולה להראות תנועה אחת של הפיל, שזה נניח היד היא החדק,
אז אני מותחת את היד למעלה, ואני משחררת אותה, ואני משחררת את הגוף, ואני חוזרת. אז אני לומדת להרפות מתוך כובד, ומתוך רכות ומתוך זרימה. עכשיו, מעבר לזה שזה עושה עבודה פיזית של שחרור שרירים ושחרור מפרקים, וכשעושים את זה בקצבים שונים ומוסיפים לזה, זה עושה עבודה רב-ממדית. זה מה שהעבודה רב-חושית עושה. היא לא מתייחסת רק לדבר אחד, זו כמובן גישה מאוד הוליסטית. אני עובדת על הכל בו זמנית, כשכל חיה מתמחה בדבר מסוים. כן, אז אם אנחנו נעבוד למשל עם הפרפר, פרפר היא חיה שונה לחלוטין, היא מלמדת אותנו דברים שונים לחלוטין מבחינת האיכויות. אוקיי, היא קלה, היא צבעונית, יש לה חיים אחרים, היא מתמודדת עם דברים אחרים. אז בשיטה שלי אנחנו ממש נכנסים אל תוך הראש של החיה, אני קוראת לזה לו הייתי רוטשילד, לו הייתי פרפר, לו הייתי צב האדמה, לו הייתי חתולה, ובהשקה תהיה הדגמה מאוד מפורטת של החתולה, גם בהיבטים התנועתיים וגם בהיבטים הפסיכולוגיים שלה. אז זה הולך להיות ביום שלישי הקרוב, בשלישי לתשיעי, בשעה 6 בערב בבית דניאל, וניתן יהיה באמת להגיע ללא תשלום עם הרשמה מראש. ומעבר לזה שאני לכבוד ההשקה ולכבוד החשיפה של נפש חיה, אני מציעה לאנשים להצטרף אליי לסדרה של 4 מפגשי זום, מסע הריפוי עם הארכיטיפים, שיהיו 4 מפגשי זום בימי ראשון בערב, שבהם אנחנו נעבוד גם עם הקלפים, אנחנו נעבוד גם עם איכויות מסוימות של ארכיטיפים, למשל ביטחון עצמי ויציבות, איך אני נפגשת עם זה בחיים שלי, איך אפשר לעזור לאנשים באמצעות עבודה עם ארכיטיפים, להכיר את האזור הזה בתוכם יותר, ואת האזור הנפשי-רגשי הזה בתוכם יותר, וגם לקבל תנועה שתעזור להמריץ ולזרז את היכולת קליטה האנרגטית של הנפש, של איכויות כאלה. זאת אומרת, שאם אני מרגישה מאוד מאוד חסרת שקט, ומאוד מאוד עצבנית, ויצאתי מאיזון, יהיה לי איזשהו תרגיל של צו אדמה, עם דמיון, שאני אדריך אותו ואני אסביר מה זה אומר, שאפשר יהיה פשוט לעשות אותו. והתרגיל מביא או משחרר בתוכי את אותה התחושה שאני רוצה ליצור, שאני התנתקתי אוקיי. ממנו, אוקיי? אז אני אשמח להשאיר לכל מי שצופה בנו גם מידע על ערב ההשקה, שכאמור אני מבינה שהוא חינמי, כן. ורק צריך להירשם אליו, וגם סדרה של 4 מפגשים, בזום, כדי להבין את השיטה, כדי לראות את השיטה, וגם זה חינמי. מתנות יפות? כן, אני מרגישה ממש שאני חוגגת, שאני ככה יוצאת החוצה, ויש כבר היום 30 שנה של התנסות בשיטת נפש חיה. יש חקירה מאוד מעמיקה עם אלפי אנשים, הייתי בהולנד 20 שנה, ושם נעשתה הרבה מאוד עבודה, וב10 השנים האחרונות גם בישראל. יש לי ספר, ואני כותבת את הספר השני, אבל בישראל אני ממש מרגישה שהפעם אני רוצה להגיע למקומות אחרים. אני יודעת שזה עוזר לכאב כרוני, אני יודעת שזה עוזר לאיזון גוף נפש, ועוזר לאנשים פשוט להתגבר על מחסומים, ולהתחבר אל המקום המאוד מאוד אוהב ומקבל את עצמם, מקום שהוא שמח. כי נכון, כולנו תמיד מתמודדים עם המון דברים, אבל אנחנו שוכחים שיש בתוכנו גרעין מאוד מאוד חזק של האנושיות שלנו, שהוא תנועה, והוא שמחה, והוא אהבה. ואני עוזרת לאנשים להתחבר לזה, והיום אני יכולה להגיד אחרי 30 שנה שאני מצליחה. אם אדם נפתח לעבודה עם הרב חושית, והוא נפתח לגלות את עצמו, והוא נפתח להבין מה קורה לו ולהיפתח לשמחה, כי שמחה משחררת הורמונים. וההורמונים האלה מסדרים באופן קסם הרבה מאוד דברים. אמת. נכון. ולפעמים אנחנו שכחנו שאנחנו יכולים להיות שמחים ומאושרים, וצריך לחזור חזרה. את יודעת, אנחנו כל הזמן מוקפים בסיפורים מזעזעים בתקופה הזאת,
יש כובד נפשי. אז מאוד כיף לחזור חזרה לעצמך ולהשתחרר קצת, להרגיש יותר טוב. ואני חושבת שזה יכול להיות אחלה מעניין, גם האירוע של ההשקה וגם הזום. ואני מאחלת לכולם חיים מאושרים, בריאים, ולעשות משהו טוב למען עצמך, הנפש שלך, הבריאות שלך. עכשיו זה בדיוק הזמן שצריך לעשות את זה. נכון. אז תודה רבה לך, תודה ושיהיה רבה יום לך, אורית. נפלא. להתראות. ביי ביי. ביי.